אז איך אנחנו בעצם עושים הרבה תכנים לכל הרשתות החברתיות בקלות במהירות בעזרת קלוד או ChatGPT. עכשיו בתכלס אני מציע להשתמש בעברית בקלוד כי הוא הרבה יותר טוב לתכנים, ואני אראה לכם היום בעזרת קלוד. אז אני אשתף אתכם את המסך שלי. אוקיי? מי שלא ראה את הפרק הקודם מומלץ לראות שפה אנחנו בנינו את האבטר המושלם ללקוח. אני מראה את זה טיק טק מהר, ובסוף אנחנו בחרנו איזשהו אבטר. אוקיי? נגיד אבטר מספר 1, שזה דנה אם חד-הורית. אנחנו מדברים פה על טיפול רגשי, ובואו נעשה לזה תכנים, אוקיי? לרשתות החברתיות בשביל טיפול רגשי לדנה. אז ככה, אז אנחנו אומרים לו להשתמש באבטר מספר 1, אוקיי? כי זה באמת מספר 1 פה. ואנחנו אומרים, השתמש באבטר לקוח מספר 1 וכתוב לי 3 תכנים לפייסבוק בסגנונות שונים שמאפשרים לקורא לחוות רגש מקסימלי. למה רגש מקסימלי? כי ברגע שיהיה רגש מקסימלי יהיו גם הרבה תגובות. זה מה שאנחנו רוצים. אוקיי? אז יש פה את פוסט מספר 1. דיברנו גם על המלחמה טיפה, אז כנראה בגלל זה מדברים פה על אזעקה בזמן מלחמה. אוקיי? כמובן שעדיין התוכן צריך להיות אותנטי, וכדאי שאנחנו נכניס לו את התוכן לפני זה שקצת מדבר עלינו. הנה, ויש פה גם כן פוסט מעורר מחשבה. מהו באמת תפקידנו כהורים בזמני משבר? מעלה פה כל מיני סימני שאלה, ויש פה כל מיני סדנאות שאנחנו מציעים, אוקיי? שכנראה זה מוצע. והנה גם פה פוסט מספר 3. ואז גם שואלים שאלה בסוף, כי ברגע ששואלים שאלה אז מישהו יכול לענות בתגובות, ואז אפשר לפתח שיחה עם הקהל ולמכור לו את מה שאנחנו רוצים למכור. עכשיו אנחנו אחרי זה נבקש מהקלוד, אוקיי, את הדבר הבא. תציע לי 5 הוקים נוספים ו5 קריאות לפעולה נוספות לפוסט הראשון. מה זה הוקים? הוקים זה המשפט הראשון שהוא הטריגר ללמה כדאי לקרוא את הפוסט הזה. וקריאות לפעולה זה מה שאנחנו כותבים בסוף כדי שאנשים יגיבו לנו או יעשו איזושהי פעולה כדי לנסות למכור להם את המוצר שלנו. אוקיי? אז לדוגמה הוקים נוספים, אז במקום כשהזעקה מהדהדת, בין פחד לאומץ, מקלט, ילדים ושאלה אחת שהשתיקה אותי, איך מצאתי תשובה, הוק של סקרנות, אחלה הוק. אוקיי? וקריאות לפעולה זה המשפט האחרון בעצם של הפוסט. הצטרפו אלינו לסדנת חוסן משפחתי ולמדו כיצד להפוך פחד לכוח. מדהים. רוצים ללמוד איך להיות סלע איתן עבור ילדכם? ירשמו עכשיו לסדרת המפגשים שלנו. מדהים. כל קריאה לפעולה חבל הזמן. עכשיו תציע לי 3 פוסטים נוספים כולל תמונות. אוקיי? אנחנו נגיד לו שגם יכלול עכשיו תמונות, כי אנחנו רוצים גם לייצר אחרי זה תמונות, כנראה באפליקציה אחרת או משהו כזה. אוקיי? אז הנה, אז הוא נותן לנו בפוסט, בסוף הפוסט תיאור של תמונה. אז דוגמה קולאז'. אה, הפוסט זה, בוא נקרא שנייה את הפוסט, רגעים קטנים של שלווה. טקסט, גם בתוך הסערה אפשר למצוא איים של שקט. הנה 3 פעילויות פשוטות שתוכלו לעשות עם הילדים כדי ליצור רגעים של רוגע. ציור משותף, קריאות סיפול בקול רם, משחק אני רואה משהו, אוקיי? אני אעשה ככה, אולי יראו טיפה יותר טוב, ושתפו אותנו איך אתם מוצאים רגעים של שלווה עם המשפחה. ואז תיאור התמונה, קולאז' של 3 תמונות קטנות, בראשונה ידיים של מבוגר וילד מציירות יחד, בשנייה הם קוראת ספר לילד מחובק, בשלישית משפחה משחקת יחד משחק שולחן, כולם חייכים. כמובן שאפשר לקחת את התיאור של התמונה הזאת לאפליקציה שעושה תמונות, ואז לייצר בעזרת זה תמונה, אוקיי? אגב, אם הייתם משתמשים לדוגמה בצ'אט GPT, אז סביר להניח שהוא היה מייצר לכם אפילו את התמונה. עכשיו אנחנו נעשה כזה דבר. עכשיו אנחנו רוצים להרחיב את זה לכל הרשתות החברתיות. אוקיי? אז אנחנו נגיד לו, אני חושב שנגמרו לי פה הקרדיטים לקלוד היום, החינמים, אז אני אלך למקום אחר שיש לי פה קלוד, אוקיי? ואני אגיד לו שיציע לי טבלה לכל הרשתות החברתיות. אני אקח רק את אותו אבטר, אוקיי? אבטר לקוח, אני אעתיק אותו.
להלן האבטר. לקוח, אוקיי? בוא נגיד לו, ואז בסוף אני אומר לו שיכתוב לי בעצם פוסטים ליוטיוב, לאינסטגרם ולכל זה, אני אתאר לכם פה, כתוב טבלה של שני פוסטים או סרטונים לכל פלטפורמה. אוקיי, אז הנה, הוא עשה לי טבלה לפייסבוק, לאינסטגרם וזה. אפשר כמובן לבקש להרחיב לו את זה, להוסיף תמונות וכולי וכולי. אז אני רק אסכם. לקחנו את האבטר המושלם, אמרנו לו לייצר את כל הפוסטים ברשתות החברתיות, עשינו הוקים חדשים, קריאות לפעולה חדשות ותמונות, נבחר את כל זה, נפרסם ברשתות. אני מזמין אתכם לצפות בפרק הבא. בפרק הבא אני אראה לכם איך לקחת צ'טבוט ולאמן אותו על האתר שלנו כדי שייצור תכנים מותאמים אישית לרשתות.